חושב שיש פה מישהו שלא היה לבעד בחינוך אפילו. שמערכת החינוך היא לא טובה, והם גם יודעים שגזענות זה לא יפה ולא טוב, אבל הם לא כל כך יודעים מה לעשות עם זה. צריך להגיד שמערכת החינוך מסלילה ילדים לתפקידים המסורתיים שלהם לפי המעמד של ההורים שלהם. תמיד בער בי ורצות לעשות איזשהו שינוי חברתי ו... תפיסת עולם שהיא טיפה שונה, שמסתכלת על, על החברה באופן שהוא טיפה יותר בוחן, יותר בודק. תארים ביקורתית בשבילי זה לתרגם אידיאולוגיה שיש לנו, אידיאולוגיה רדיקלית של שינוי חברתי ואלמנטים של חינוך לשלום ופמיניזם, לפרקטיקה. זה להסתכל על הילדים בעין אחרת, זה לנטרל יחסי כוחות בין מורה לתלמיד. אני לוקחת רעיון שיש לי, שחינוך צריך להיות משחרר, שהוא צריך להיות כיף, שהוא צריך להיות רלוונטי ללומדים שלו. זה לתת מקום לעולם של הילד, זה לא לקחת מונופול על השכל בתוך הכיתה. המרחב של הלמידה זה מרחב... זה הפרקטיס שלו בחינוך מבחינתי, שהמרחב למידה בתוך הכיתה היא מרחב משותף של כולנו. אלא זה תמיד דברים שהם מביאים, זה תמיד מין פידבק כזה, שהם מביאים, ואני מביאה, והם מביאים, ואני מביאה, וזה לא יעבוד בלי. הדעה שלי והדעה של הסטודנטים נחשבת אותו דבר בשיעור הזה. זאת אומרת, אם אני אוהבת איזושהי עבודה, ואם מישהי אחרת אוהבת איזושהי עבודה, זה בדיוק אותו דבר, כי אנחנו מספרות איפה זה מחבר אותנו בחוויה האישית שלנו. זה מין דיאלוג, מה שלא קורה בשום שום כלוס אחרת, אין פה דיאלוגים. אני מגיע, רושם, כותב, הולך. כל זה אחרת, יש לי ממש אינטראקציה איתם ממש מלאה, אני מרגיש אותם כאילו הם... מודל לחיקוי אמיתי, אבל לא רק סיסמה או משהו. שנה שעברה לימדתי בקולומביה שנה, עבדתי שם עם הקהילה, והיה מקום של הילדים לבחור את מה הם רוצים ללמוד. את השיעור הראשון בכלל התחיל במה אתם רוצים ללמוד בעברית. הם לא לומדים, אני קורא את הפסוקים, הם כותבים ועושים חיבור או עושים מבחן. אלא הם צריכים לכתוב, נגיד, עיתון, עכשיו דוגמה על יציאת מצרים, או להכין הצגה בהקשר לפרק. דברים יותר שמתחברים מהעולם שלהם. הגישה שלי לילדים היא שונה, אני מדברת איתם, אני לא צועקת עליהם, אני שואלת אותם מה הם רוצים, אני מדברת איתם על הרגשות שלהם. אני לא, אין לי שיעור שאני מלמדת אותם לכתוב, היום לומדים איך כותבים את השם, זה לא קורה. אז זה גם, ילד שלא כותב, ממש אפשר לזהות. פעם כלב, לאיבוד, שכחת הלך. הילד, אפשר כבר לזהות ממש מילים בו. וגם את האותיות, הוא כותב את האותיות נכון. אני משתמשת הרבה מאוד בסדנאות. אני עושה הרבה משחקי סימולציה מטאפורים, שבהם קורה משהו, ואז אנחנו מנתחים את הטרנדים של ההתנהגות. אני עושה הרבה מאוד למידה משותפת, שבה אנשים מספרים את החוויות שלהם, ואנחנו מקשרים את זה לתיאוריות. קודם כל, בשיעור רגיל בדרך כלל, אז לא היית רואה את הכביכול בלגן הזה שיש פה. היית רואה ממש קבוצות, או קבוצות או ממש שורות מסודרות, ואף אחד גם לא היה כל כך מדבר, כולם כזה היו מחכים למרצה שהמרצה תדבר ותראה. ופה הבלגן הזה כביכול שיש, זה בלגן של למידה. אין פה ממש בלגן, כי כולם עובדים פה. שימו לב, כל בן אדם שהיה פה שעשה בלגן, עבד ועשה משהו. אלא את הבחירה, לקום, תסתובב, איפה שאתה מוצא את עצמך, תתחבר למה שאתה יותר חזק, למה שאתה יותר רוצה. הלמידה בפדגוגיה ביקורתית היא מאוד מאוד שונה. אין איזה, זה לא, אתה לא יושב מול מורה ויש הקנייה, לאף אחד שם אין איזשהו... הלמידה היא למידה מהידע העולם של כולנו. היה לנו אתיופים בכיתה, היה לנו פלסטיניות בכיתה, היה לנו חרשים בכיתה, היה לנו מזרחים בכיתה. אני חושבת שהגישה הזאת מתאימה לכולם בכלל. היא מתאימה לילדים בגן, היא מתאימה לסטודנטים באוניברסיטה. אני חושבת שאיך שאנשים לומדים הוא מאוד דומה. אנשים לומדים ממה שרלוונטי להם, אנחנו לומדים מהחוויות שלנו ולא ממה שאומרים לנו.
האלמנטים של פדגוגיה ביקורתית זה שזה משחרר את הלומדים, שזה עושה להם יותר מוביליות חברתית, הוא עושה פוליטיזציה מאוד עמוקה, הבנה מאוד עמוקה למה אני מרוויחה ומפסידה מכל מיני אלמנטים. מה אני מרוויחה ומפסידה מזה שאני לומדת כאן, מזה שאני מלמדת כאן. בית ספר ויצמן זה בית ספר מאוד מורכב מבחינה רב תרבותית. הוא מוקם בלב שכונת יפו. יש פה מוסלמים, נוצרים. זה מבחינת דתות, מוסלמים, נוצרים, יהודים. יש פה הרבה דברים בבית ספר הזה. בית ספר הזה מוקם בעצם לסביבה הדמוגרפית שלנו פה, ביפו. וזה משהו שאנחנו צריכים להתמודד איתו. ואני מתמודדת את זה בצורה נפלאה, אני מנסה ללמד את הילדים, כאילו, עם כמה שאני יכולה, אני מנסה ללמד את הילדים שלי. הזהות שלנו מורכבת לא ממה שאנחנו לא, ממה שאנחנו כן. אנחנו מנסות שסטודנטים שלנו יעבדו בקבוצה, גם אנחנו עובדות בקבוצה, אנחנו מנהלות את התוכנית הזאת כ3, ואנחנו עובדות מאוד בשיתוף עם כל המרצות שלנו. אנחנו מנסות לעודד הסטודנטים לעבוד באותו מודל. יחסי עבודה בינינו ובין הסטודנטיות. כן, את מרגישה את זה, את מרגישה את השינוי. פתאום יש לי מי לדבר, עם מי לעבוד, עם מי להעניק פה איזושהי מהפכה של דברים שיראו אחרת. זה אחר לגמרי, זה נותן אוויר לנשימה הדבר הזה. מאוד קשה לעשות שינוי לבד, קשה לעשות את זה בפדגוגיה ביקורתית, קשה לעשות את זה לפי כל דרך אחרת של שינוי. ורק באמצעות חינוך או באמצעות שינוי חברתי נורא חזק שצריך לעשות פה, רק אז יקרה שינוי אמיתי.